הרגשתי קיבוץ מאוד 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 חזק. לא ידעתי איך להסתכל על זה. אבל התחושות הגופניות האלה ייצרו את הרגש שהגיע אחר כך, שזה היה פחד תאומי, פחד תאומי עמוק, שפשוט החזיק אותי מאוד מאוד חזק. ולימים הצלחתי לראות שבעצם הגוף שלי פותח לי כמו חלונות הצצה לתוך התודעה, בשביל להראות לי את הפצע שקיים בי. ואתמול זה היה כשמעתי בית חולים, אבל אחר כך הבנתי שבעצם הנקודה הזאת מצד ימין בבטן והמחנק זה משהו שהוא משותף וקורה לי בכל מיני קונסטלציות ואינסטלציות וברגע שהצלחתי ועזרתי אומץ להסתכל על זה, על חלונות האמת שנפתחו פנימה לתוך התודעה, פשוט חלון שנפתח לתוך חלון הצצה שאני יכול לראות עמוק פנימה את עצמי,